שר האוצר משה כחלון הודיע היום על הפחתת מכסים ומיסי קנייה על מוצרים מיובאים בגובה של 800 מיליון שקלים. המגמה היא הפחתת מכסים על מוצרי חשמל ואלקטרוניקה וכן על ביגוד ותמרוקים, כשאחת המטרות של התוכנית היא סיוע לענף האופנה להתמודד עם הקניות באמצעות אתרי הקניות באינטרנט. הנה. אני שמח לבשר על מהלך של 800 מיליון שקלים שחוזרים לאזרחים במסגרת תוכנית נטו אוזלות. נטו אוזלות, תזכרו את השם. כן, שוב הקמפיין הזה של כחלון, אבל אני רוצה לומר שלום לאסטרטגיה מקרו יניב חברון, ערב טוב. טוב. תסביר לצרכן הישראלי איך הבשורה הזאת של כחלון תשפיע לנו על הכיס, אם בכלל. בגדול כולם אומרים, רגע, אני חוסך לצרכן הישראלי, אני מסתכל על זה הפוך, אני יוצר חור מחדש לצרכן הישראלי. כי בעצם מה אני עושה? אני נותן בעצם לצרכן הישראלי סוג של מוטיבציה לעשות קצת יותר קניות. עכשיו, ברמת מקרו זה משפיע רק בטווח קצר. בטווח קצר מגדילים את הצריכה הציבורית בישראל, הצריכה הפרטית, סליחה, בישראל, כן. שזה כמובן תומך בצמיחה. מדובר על חלק מאוד מאוד מזערי, והצריכה הפרטית בישראל כבר מאוד מאוד חזקה. החוב של אזרחים גדל משמעותית בשלוש שנים האחרונות, ולכן בגדול זה לא יוצר משהו שהוא חיובי, להפך אני רואה את זה כמשהו שלילי. מנפחים עוד קצת את בועת האשראי, כי זה שאני נותן לך תמריץ בעצם ללכת לקנות עוד טלוויזיה עכשיו, יכול להיות שאת בעצם נכנסת להתחייבות שלא באמת היית צריכה להיכנס אליה עכשיו. זה לא יוזיל לנו מחירים, אבל בשורה התחתונה. כן, המחירים אגב, לדעתי, אגב, לא רק חלק מהוזלת הגיע לצרכן, לדעתי, כל ההוזלת הגיע לצרכן. אני יש מספיק תחרות בישראל, כל הזמן תגיע לצרכן, אבל זה שהוזלתי את הטלוויזיה, זה עדיין לא אומר שאת צריכה עכשיו הולכת להוציא 6-7 אלף שקל על טלוויזיה. ואם את מוציאה בעצם את הכסף הזה, יצרת לעצמך חור יותר גדול. זה מה שנקרא, עדיין יש אנשים שאומרים, אם אני קונה בזול, זה בעצם לחסוך? לא. זה שאתה קונה יותר, זה לא לחסוך. אנחנו רואים אגב את המגמה של הנשיא דונלד טראמפ בהפחתת מיסים לחברות. אתה חושב שכחלון ככה, בהתקשר לקמפיין הבחירות שלו, אולי יתאים את עצמו למה שדונלד טראמפ הלך להארדקור לחלוטין. הסתכלנו בסופו של דונלד טראמפ לעומת הילרי, אמרנו, הוא מגיע עם בשורה כלכלית אמיתית. זאת לא בשורה כלכלית אמיתית, כי היא לא יוצרת שום ציפייה. חייבים להבין, מה שעושה כחלון לאורך זמן, ובאמת אני לא מצליח להבין איך היועצים שלו לא רואים את זה, הוא לא יוצר ציפיות, הוא נותן בטווח קצר. טווח קצר לא יוצר ציפייה לעתיד. ברגע שבא דונלד טראמפ ואומר, אני הולך להפחית מיסים כך וכך זמן, בכך וכך פעימות, או זה מה שאני רוצה לעשות, זה יוצר ציפיות, ואז זה מגדיל השקעות לטווח ארוך, זה גם תורם למקומות עבודה לטווח ארוך. זה לא תורם לכלום, זה בזבוז של כסף.